הממשלה הודיעה היום רשמית כי המבצע לגירוש המסתננים יוצא לדרך. לצורך המבצע יוקצו 200 מיליון שקלים לשנה, ורשות האוכלוסין תקבל תוספת של 180 תקנים. בסוף השבוע העלו המסתננים מיצג יוצא דופן, בו קבלו עצמם בשרשראות, כשמתחת לכל אחד מוצע סכום המוצע לו בתמורה לגירוש. יותר מכל דבר אחר, מה שנקרא מיצג העבדים היה מביך. הוא היה מביך כי רואים את הצחוקים, שומעים את הקולות המבודחים, רואים שהחבר'ה שם מרוצים מעצמם בטירוף, הציבור שעובר שם עוברי האורח, לא מבינים מה הם רוצים, לא מבינים מה הם מנסים להגיד, לא מבינים על איזה עבדים הם מדברים, איפה אנשים שכעסו עליהם. והמסתננים, המסתננים עצמם, צר לי עליהם לפעמים, כשאני רואה מי האנשים שתומכים בהם, כי האנשים האלה משתמשים בהם כמו בצעצועים לשם ההדרה עצמית, לשם מין סוג של הדרה עצמית אקטיביסטים, תראו כמה שאנחנו נפלאים ונהדרים. הם עושים את כל זה על גב של אנשים אחרים. כן, הני, אנחנו רואים שסוף סוף המבצע הזה יוצא לדרך, ואנחנו רואים גם את המחאה של המסתננים. המבצע הזה זה לעג לרש, זה שקר להמונים, זה אופיום להמונים, מנסים להרגיע את האנשים, זו שטות ממדרגה ראשונה. א', ההחרגות, ילדים, נשים, מבוגרים וכו' וכו'. ב', אנחנו רואים כבר היום שמתחילים להיכנס לתוך הרשימה אוקראינים, יוצא חבר העמים לשעבר, שהגיעו לפה באופן חוקי או לא חוקי. ממשלת נתניהו צריכה לעשות דבר אחד, ועדות קבלה לפליט, מי שלא עומד בסטנדרט של הפליט, מטוס הביתה, שלום, אין מה לדבר, זו גם לא הצעה לאזרחות הרי, מה זה מעמד פליטות? כן. אתה מסיים מדינתך בשלום, לך הביתה, מה שהם עושים פה זה הם מלעיגים את תושבי דרום תל אביב פעם אחר כן, פעם. כן, אנחנו רואים גם את ארגוני השמאל שעומדים מאחורי מיצגי המסתננים ונותנים להם דלק למאבק הזה. טוב, אני מצטער, אבל אני חולק על ידידי. יש כאן מהלך שיביא לסילוקם של 90-95% מ-40,000 המסתננים, לאחר ש-20,000 כבר סולקו מכאן, על הפם ועל חמתם של הדיקטטורים של בגץ, על הפם ועל חמתם של כנופיות השמאל הקיצוני שממומנות על ידי מעצמות זרות עוינות, כדי להביא לכך שהספסוף הזה יקבל כאן אזרחות. זה לא יקום, זה לא יהיה, אנחנו בדרך תוך שנתיים גג להיפטר מכל הספסוף הזה, ותהיה רווחה לתושבי דרום תל אביב, ולא רק דרום תל אביב, יש עוד שכונות כן, בארץ אילת, שהספסוף נתניה. הזה ממרר את חייהם. כן, וזה תחילת הסוף. כולן כן. זהות מהבחינה הסוציו-דמוגרפית ויש... שלהם, אבל לדעתי זה לא יהיה כך, אבל אנחנו חלוקים בעניין. כן.